שלום לשלי יחימוביץ', בחנה הציוני. שלום, ערב טוב. הולכים לבחירות או שזה עוד חלום רחוק מבחינתכם? אני לא יודעת אם הולכים לבחירות, אבל אין שום ספק שהמערכת הפוליטית עוברת טלטלה מאוד מאוד עזה. החקירות נגד ראש הממשלה בנימין נתניהו הן חקירות משמעותיות, חמורות מאוד. בחלק מהמקרים זה קליר קאט, כמו למשל... בסיפורי הדום פריניון והסיגרים, מדובר בעברת שווה כסף, בהרבה מאוד כסף. מאוד מזכיר את סיפור מעטפות טלנסקי, רק שמדובר בטובין ששווים כסף. מזה את חושבת שהוא לא יצא בלי כתב אישום? אני לא רואה איך אפשר לא להגיש כתב אישום בסיפור הספציפי הזה. הפרשה של מוזס נתניהו היא טיפה יותר מורכבת להוכחה מן הסתם, והיא דורשת עוד חקירה, אבל כאן אנחנו מדברים באמת על קליר קאט של מתן שווה כסף לראש ממשלה מכהן בידי בעל הון, וכל הסיפור, נורא קשה לפעמים בזמן אמת כשחקירה רק מתחילה להתגלגל, להבין שאנחנו בעיצומה של דרמה. זה היה קשה לסביבתו של אהוד אולמרט בשעתו, והיא גוננה עליו בכל הכוח. טוב, גם שם ירו עליו מכל הכיוונים. לא, הוא קיבל מעטפת... בכל מיני כלים. תאמין לי שהוא קיבל מעטפת הגנה, זמן ממושך מאוד. לא היה... אני הייתי חברה בקואליציה אז, ואני חושבת שהייתי היחידה שהתבטאה נגדו בעניין הזה. ולקח זמן עד שהמערכת הבינה שקורה כאן משהו חמור, כנ"ל גם אגב בפרשת קצב, גם כאן הייתה בהתחלה הסתגרות סביבו והגנה, וגם עכשיו אני חושבת שכל מי שחושב שהסיפור הזה ייגמר כמו תמיד בלא היה כלום ולא יהיה כלום, שוגה שגיאה קשה, כי אנחנו בעיצומה של רעידת אדמה ובעיצומה של טלטלה גדולה. דווקא את הולכת הפרשה כאילו פחות משמעותית. לפי הכותרות ולפי העיסוק. אני לא חושבת שהיא פחות משמעותית, אני חושבת שגם הפרשה השנייה היא יותר קלה להוכחה. היא פרשה חמורה מאוד, אבל היא דורשת, היא בוודאי דורשת העמקה בחקירה, וכאן לפעמים, אתה יודע, לפעמים גם אנשים שעוברים עבירות מאוד חמורות, בסופו של יום מורשעים בעבירה יותר קלה. גם אתם משוכנעות כמוה שעל הפרשה הראשונה של הסיגרי, של המתנות נקרא לה, אין מצב שלא יהיה כתב אישום? אני לא בטוחה בשום דבר, אבל אני נוטה להסכים עם שלי שיש לפחות לגבי הפרשה הראשונה. ששם זה יותר ברור. שהיא יותר פשוט, או היא יותר ברורה. והפרשה השנייה, כמו שאמרתי קודם, צריך עדיין לראות באמת מה הדברים. הדברים עדיין לא ברורים ולא פורסם הכל ולא הכל ידוע עדיין, לפחות לנו. אני לא יודעת לגבי החקירה עצמה, אבל לגבי החוק עצמה. כן, האמת היא שיש טענה שבסופו של דבר מילצ'ן לא קיבל כלום. אבל ערוץ 10 המשיך לשדר, אתה יודע. זה בסוף, אם אנחנו מדברים על השורה התחתונה, אנחנו פה. מה שאותי מטריד זה איפה כחלון. כהרגלו, האיש נבצר במקומות שבאמת הוא צריך קולו להישמע. אז זהו, למה שיופיע עכשיו פתאום? למה שיופיע... אני רק מזכירה לך שאהוד ברק היה זה שדרש מאולמרט ללכת הביתה. אני רוצה שמישהו, מישהו אחד יקום בממשלה הזאת, בקואליציה הזו, ויאמר לראש הממשלה, אי אפשר יותר, עד כאן. הרי זה לא יבוא מתוך הליכוד, הם מפחדים, הם מועדים מפחד. אנחנו גם בשלב מאוד מוקדם. את מצפה שמישהו בקואליציה הזאת יופיע, בממשלה הזאת, יופיע ויגיד עד כאן? בוודאי שאני מצפה. בוודאי שאני מצפה. יש מצב כזה הרי, בישראל? הרי יש ניסיון, הרי תראה, נתניהו מנסה לייצר כאן מראית עין של קטטה, כאילו זה השמאל נגד הימין, כאילו זה התקשורת נגד נתניהו, זה לא קטטה, זאת שחיתות. זה כאילו עבריין שנתפס חשוד בגניבה, יגיד שיש לו קטטה עם שלטון החוק. זה לא קטטה, זה נחקר. ואולי בכל זאת הוא ילך על הקו, ואני מניח שזה יהיה הקו שלו, שאני נסחטתי ואני בסך הכל הקלטתי וישבתי איתם כדי לחשוף את כל האמת במערומיה, ולא ביצעתי את העסקה בכלל. ישראל היום המשיך להופיע, אדלסון לא נדרש לשום דבר. אני לא יכולה להיכנס לתוך קו ההגנה של ראש הממשלה. אני חושבת שזה הזוי. את חייבת כשאת מאשימה וכשאת אומרת שלדעתי הלך עליו. אני אמרתי בצורה נורא מפורשת שהפרשה השנייה... ושהפרשה הראשונה היא יותר סבוכה. אז הלך עליה. ויחד עם זה יש לנו כאן... יגיד, קיבלתי מתנות, אני ראש ממשלה, אני מקבל מתנות יקרות יחסית, זהו. אבל גדי, בכל הכבוד, לפעמים, אתה יודע, יש המון מילים מסביב, וזה שן סמיך. כאן לא צריך, אפשר לפזר את השן. הכל בסדר, או במילים אחרת, הכל לא בסדר. לא יכול להיות שראש ממשלה מכהן במדינת ישראל, שנבחר בידי ציבור, מייצג את הציבור, מקבל את שכרו מהציבור, יהיה מתוחזק
ברמות כל כך גבוהות על ידי בעל הון, והוא כנראה לא היחיד. ואני אגיד לך עוד דבר, גם בפרשת ידיעות אחרונות, אחי, זה לא הפרשה היחידה, יש לנו כאן ראש ממשלה שנכנס וחודר בכוח קשרה ובכוח העובדה שהוא ראש ממשלה לכל כלי תקשורת קיים ומנסה להשתלט עליו. יש כאן דבר שהוא בלתי סביר. עכשיו, כשבמקביל יש גם מעשי שחיתות, ועוד לא דיברנו על הצוללות, שזאת פרשה מאוד חמורה בפני עצמה. טוב, היא עדיין. אבל כמו שאמרתי, אגב, בעיניי פרשת הצוללות היא אפילו חמורה יותר, אבל כמו שאמרתי קודם, ואני אגיד את זה שוב, ברגע שעובר שווה כסף לראש ממשלה מכהן, אין כאן פרשנות, אין כאן כלום, ואם לא יוגש כתב אישום בסופו של יום, אנחנו נצטרך להסתכל בעין מאוד מאוד בוחנת על מוסדות שלטון. אז בואי נדבר על התיק השני, שהוא נראה הרבה יותר מרשים, והיום אנחנו מתעסקים איתו הרבה יותר, תיק 2000 או נוני, קראנו לזה נוני ביבי גייט. לדעתך, הוא לא יכול להיחלץ בזה? יכול להיות שהוא באמת נסחט, והאיש הרע הוא דווקא המול של ידיעות אחרונות? קשה לי לחוש חמלה כלפי ראש הממשלה, בכל הכבוד. אני שומר את החמלה שלי לאנשים חזקים, בלי כוח, שנופלים אגב קורבן לסוג כזה של דיאלוג, כי הם בסוף צרכני התקשורת שלא יודעים בכלל שמעל הראש שלהם מתנהל דיאלוג כזה. הדהים אותך ההון שלטון עיתון הזה? לא כל כך הדהים אותי. או שכבר היית הכל גם כפוליטיקאית, גם כעיתונאית? קודם כל, השיחות הן שיחות מאוד קשות ובוטות, והן הדהימו אותי בבוטות שלהן, כי הרי באותה תקופה המערכת הפוליטית כולה טולטלה ונקראה בין שני עיתונים, ישראל היום וידיעות אחרונות. והלחצים וההבטחות לא היו, הם לא צריכים להאמר, הרי כשאתה, להגיד את הדברים בצורה כל כך בוטה וגסה, זה דבר שהוא מכה בתדהמה. את הרגשת באיזושהי צורה שאת ברשימה מועדפת בעיתון אחד וברשימה מופלט לרעה בעיתון אחר? או בתקופות מסוימות על פי האינטרסים? בוא נגיד ככה, אני מעולם לא סיפקתי שירותים לשום עיתון. אבל היית מודעת, רשימות שחורות. ובאיזשהו שלב, חלחלה בי התובנה שאין לי עיתון. אני פוליטיקאית בלי עיתון. חסרת סיכוי וחסרת עתיד. לא, זהו. למה דה-מרקר נתנדעת לחלומה במהלך הדרך, נראה לי? אני חולקת עלייך. אני חולקת עלייך. יש לי ויכוח מאוד עמוק עם דה-מרקר בעניין עבודה מאורגנת. מאוד עמוק, כולל חילופי דברים לא פשוטים, לרבות היום גם. כשלא, מסתבר שאני לא מגנה מספיק את סוגיית... כן, יש איזה גם, יש איזה מלל ספציפי שאני צריכה להגיד כדי להסביר את רצונו של גיא רולניק, כן? אז הצייצתי לו בטוויטר שכשם שאני לא עובדת אצל שום מול ואצל שום עורך ראשי, כך גם אני לא עובדת אצלו. ואני באיזשהו שלב הגעתי למסקנה שלא יהיה לי עיתון ככל הנראה, כי אני לא אספק את הסחורה לא לזה ולא לזה, ולכן במידה רבה מאוד יצרתי לעצמי סוג של תקשורת אלטרנטיבית, של עמוד פייסבוק מאוד חזק. ברשת. של עמוד פייסבוק חזק. אבל ידעת שיש רשימות שחורות. השאלה שלי, למה אתם לא אומרים לחברי הליכוד הדבר הבא? אנחנו נותנים לכם גיבוי עד סוף הקדנציה הזאת. בואו תחליפו את ראש הממשלה הזה במישהו אחר. אוקיי, אנחנו לא רוצים ללכת לבחירות, לא קרה כלום, רק תחליפו אותו. מי זה אנחנו? שמונה מנדטים מסכנים שנשארו להם? אני מנסה לחשוב, את יודעת, בצורה יצירתית, לא, כן. נשאלת ליבור, ובזה נסיים. אני חייבת להגיד כמשפט אחד. צריך שאנשים יבינו שככל שיענו הוא כן ירבה וכן יפרוץ. נתניהו, ככל שתוקפים אותו יותר, זה ראינו עד היום. כך הוא מתחזק יותר. ויבואו חברי הכנסת של המחנה הציוני נניח, על שמונה מנדטים שלהם, לא משנה, זה לאופוזיציה. אני מעדיפה שזה לא יתקפו אותו, וכך הוא רק יתחזק יותר. משפט אחרון קצר, בבקשה. אני ממש לא רוצה להיות במקום, לימור צודקת, אני ממש לא רוצה להיות במקום שבו אני אתן לו אליבי להגיד שזו סוגיה של שמאל ימין. לא, זה שחיתות, שחיתות היא שחיתות היא שחיתות, היא קיימת בכל קצווי הקשר הפוליטית. אז איפה יאיר לפיד? כאן אנחנו נעצור, אני לא יודעת אם זו שחיתות, אבל זה בוודאי מאוד מאוד לא. לימור וליאת, תודה רבה.